סליחה, איפה אני? איפה אתה? איפה אנחנו כולנו? תשב. תחזיק פה. תראה מה כתוב. מה הוא כותב הנביא ישעיהו. זה מהיום בבוקר. ובנו בתים, וישבו, ונטו חרמים, ואכלו פריים, שמחו את ירושלים, וגילו בה כל אוהביה. נו באמת. מה לא נכון פה? מה לא נכון? מה כן נכון פה? תראה, הנביאים מציירים לנו תמונה ורודה, מוכרים לנו סיפורים יפים, כדי לעודד את רוחנו. אבל המציאות אינה מורחת. העם יושב בגלות. ארץ ישראל שוממה. אז אפשר לקחת את המגילות האלה, לקפל אותן ולעטוף איתן, אתה יודע מה. אז חזרתי בזמן לימי הנביאים? חזרת בזמן? למה? הגעת מהעתיד? איך אמרת שקוראים לתקופה שלנו אצלכם? ימי הנביאים? אז תדע לך שכאן יש מעטים מאוד שמתרשמים מהנבואות שלהם. אבל הנבואות כן התגשמו. מתי? בתקופה שממנה אני בא. שמע, המון יהודים עלו ארצה. הקמנו את מדינת ישראל. מדינת מה? את צה"ל. צה"ל. על מה אתה מדבר? מה אתם כל כך צוהלים שם? בוא איתי ותראה. איך אני אבוא איתך לתקופה שלך? השארתי את החמור במוסך היום, לתיקון. בדיוק כמו שאני הגעתי. מכה קלה בראש. מכה קלה בראש? תיזהר. 2000 שנה ארץ ישראל הייתה שוממה. לפני 150 שנה היו בארץ רק קצת יותר מ7,000 יהודים. והיום 6.5 מיליון שהתקבצו מעשרות גלויות. אם אין איתך חי בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם ייקחך. בכל מלחמות ישראל לאויבינו היו חיילים וכלי נשק רבים פי כמה מאשר לנו, ובכל זאת ניצחנו. צה"ל נחשב לאחד הצבאות החזקים ביותר בעולם. למרות היותנו מדינה קטנה, אנחנו בין המובילים בחקר החלל. ייתן השם את אויביך, הקמים עליך ניגפים לפניך. בדרך אחד יצאו אליך, ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. בוא אחריי. איפה אתה לוקח אותי? זה נותן בומבה? זה מוריד את כל הפלישתים במכה אחת. מדינת ישראל היא מהמובילות בתפוקה חקלאית גבוהה גם בכמות וגם באיכות. ממש מודל לחיקוי. בעריקות לכם ברכה עד בלי די. כמות התוצרת שאנחנו מייצרים עולה, ושיעור האבטלה מהנמוכים בעולם. יש לנו שדות גז. גז? מה זה גז? ותעשיית הייטק מעוררת הערכה. הייטק? שפע כלכלי כזה, אף נביא עוד לא ראה מקרוב. יבטח לך השם את תוצרו הטוב, את השמיים לתת מטר ארצך בעיתו, ולברך את כל מעשי ידיך. יקר המבצע הזה. בראשית המאה הקודמת היו בישראל רק 9 ערים יהודיות, שבהן כמה אלפי תושבים. מאז צמחו הערים, והיום יש 67 ערים יהודיות, כשבהן מתגוררים מיליונים. למעשה, 9 מתוך 10 תושבים גרים ביישוב עירוני. והושבתי את הערים ונבנו החורבות. לפני קום המדינה היו בישראל 28 ישיבות, והיום למעלה מ-1900. בראשית המאה הקודמת היו באירופה שלפני השואה כ-12,000 בחורי ישיבות, והיום יש במדינת ישראל יותר מ-150,000 לומדי תורה במסגרות שונות. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. לפני 150 שנה היו בירושלים כמה אלפי תושבים, והיום מעל 500,000. לפני כ-50 שנה אוחדה ירושלים והפכה לעיר משגשגת. היא הייתה בליבנו תמיד, אבל היום
גם העולם מתחיל להכיר בה כבירת העם היהודי. כה אמר השם צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. נו, מה אתה אומר? עכשיו אני מבין שרוב דברי נביאים התקיימו אחרי אלפי שנים, ועכשיו שהנבואות הללו הן עובדות בשטח, אין לי ספק בכך שהנבואות הבאות על הגאולה השלמה באחרית הימים אכן תתגשמנה. ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת וגדרתי את פרציהן והריסותיו אקים ובניתי אקימי עולם. הם לא יאמינו לי שאני הייתי בתקופה הזאת, הם לא יאמינו לי. תגיד, איך אני חוזר לתקופה שלי? מה הבעיה? בוא.